prices have actually held up pretty well. Bitcoin's trading at 550, 580, depending on where you look. So it's a shakeout moment. It's an evolving ecosystem. It's a new thing. The risk is still relatively asymmetric. People always say it could go to zero or it could go to $400,000 a coin. So that's why I'm sitting tight on my 5 Bitcoins. I still think it has a lot of opportunity. כן, טייט לחמשת הביטקוינים שלו. תודה רבה, גיל תמרי, תודה. פשנו ללילה, אלדד תמיר ואבנייהו, רבותיי, ערב טוב. אז להיצמד לביטקוין או להיצמד לאזהרות של קרנית פלוג ושאר השמרנים בעולם? לחלק, לדעתי. שמה? שתיים, שתיים? אני הביטקוין והוא הנסדק אולי, לא? אוקיי. תראה, אני גדלתי על המסורת של אין ידיד נאמן כמו כסף מזומן. מתחת לבלטה. לא יודע, בכל מיני מקומות, גם יכול להיות בבנק, אני יודע איכשהו. אבל אני פה הטלתי ספק בדבר הזה, ואני רוצה להגיד לך שחטפתי בפייסבוק מהצופים של התוכנית שלנו, והעסק הזה... לא, ומהביטקוינים חטפת. מהאנשים שהם מתעסקים בעניין הזה, ואמרו לי שאני לא אקטואלי ולא מעודכן. אני רואה את ארצות הברית מנסה להילחם בעניין הזה, קצת את יפן נגררת, המנכ״ל של העניין הזה נקרא לבירורים ברשויות החוק האמריקאיות. וכן הלאה, אבל זה עושה רושם של משהו שהולך ללוות אותנו כאן עם עליות ומורדות, ואני לא רוצה להגיד שאני פסימי, אבל אני אופטימי עם ניסיון, ייקח לי זמן עד שאני אסיק את זה. אתה לא רוצה שלקוחות ישלמו לך בביטקוין, נכון? אתה מעדיף שלא, אם אפשר, וזה... אני לא רוצה לצאת נגד הדבר הזה, כי אני רוצה להגיע הביתה בשלום. בוא נהיה קונקרטי, מתוך 100,000, מתוך 100,000, כמה אתה שם בביטקוין? כל הזמן, אתה יודע, מנתחים, עלה ירד. מה עלה ירד? מי שיודע להגיד משהו מאחורי המטבע הזה, אני חושב שצריך להבין, ביטקוין זה רעיון ענק, ויכול להיות שזה העתיד, לא יקראו לו כנראה ביטקוין, הוא יהיה ענק רק כשהמדינות... יכירו בו, לא יכירו אותו, יהפכו אותו למטבע לגיטימי. כמו נגיד שהיורו הפך להיות המטבע של אירופה, שהמדינות יחליטו להפוך אותו למטבע שהמחוריו הכלכלה מתפקדת. ועד אז זה ספקולציה. עד אז שינסו האחרים, אנחנו ממתינים. כן, עד אז זה ספקולציה, וצריך להבין, תיזהרו כמה שיותר. תפנו מקום על הגדר, אני בא להתיישב. תודה רבה, רבותיי.